שלום, שמי אורלי פנסו, עורכת דין ומתמחה במיצוי זכויות מול המוסד לביטוח לאומי, ואני פה כדי להנגיש לכם מידע חיוני שקשור לתביעות ילד נכה. גמלת ילד נכה משולמת לילדים בגילאים בין 3 חודשים ל-18 שנים, בהתאם לליקויים השונים מהם סובל הילד, פיזי או נפשי ומידת התלות שלו בזולת. הגשת התביעה בשלב מוקדם ככל האפשר יכולה לשפר את רווחתו של הילד, לספק לו תמיכה מהיבטים שונים ולאפשר טיפול ראוי. תביעות של ילד נכה יכולות לסייע גם בכיסוי העלויות הקשורות לנכות של הילד, כמו הוצאות רפואיות, שירותי טיפול או שיקום, מכשירי עזר, תמיכה חינוכית והתאמות נחוצות אחרות. בתביעות מסוג זה קיימת חשיבות לקבלת ייצוג משפטי של עורך דין המתמחה בתחום הביטוח הלאומי. מאחר ומדובר בתביעה הכוללת בין היתר גם בדיקה על ידי ועדות רפואיות אשר אמורות להכריע את גורל התביעה ולקבוע האם הילד יהיה זכאי לקצבה חודשית או לא. לפיכך, לא כדאי לסכן את האפשרות לקבלת פיצוי מקסימלי ויתר הזכויות הרפואיות המגיעות לילד, על ידי הגעה לוועדה וניהול התביעה ללא הידע והניסיון הדרוש בעמידה מול ועדות רפואיות. עורך דין מיומן לצדכם יוכל להעלות את סכום הקצבה, לייצג את המקרה שלכם עבורכם בצורה מיטבית. בדיוק בשביל זה, המשרד שלי פה בשבילכם, משרדי ומשרד בוטיק, המתייחס לכל לקוח כעולם ומלואו. אנו מעניקים יחס אישי, זמינות מרבית ותמיכה מלאה ומקיפה לאורך התהליך כולו, וכדי להשיג לילדכם את הטוב ביותר. פנו אלינו עוד היום.